תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים את המתכון השימושי בכל הזמנים. לחגים, לימי הולדת, לשבתות ואפילו סתם שבא משהו טעים. היום אני הולכת להראות לכם את המתכון שלי לקינוחי כוסות. מתכון בסיס, פשוט שאפשר להוסיף לו כל תוספת שאתם אוהבים. יש את המתכון הזה גם בפרווה, אני רושמת לכם את כל האפשרויות בתיבת המידע. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. נתחיל בהמסה של 200 גרם שוקולד לבן עם 100 מיל שמנת מתוקה, כדקה במיקרו ונערבב לאיחוד. בקערת המיקסר נקציף 650 מיל שמנת מתוקה עם 3 כפות איסטן פודינג וניל עד לקצפת יציבה, אבל לא מדי, שימו לב למרקם. נקפל פנימה את גנש השוקולד לאחר שמעט התקרר בטמפרטורת החדר. נעביר לקערות בכמות הטעמים הרצויה. ועכשיו אפשר לשנות טעמים בעזרת מחיות. אני השתמשתי במחית אוראו, מחית נוגת, בגבינה לבנה, במחית מסטיק ובריבת חלב. נעביר לסקיות זילוף ונזלף בכוסות. נדפוק מעט לשחרור בועות האוויר ונצפה. את הגבינה ציפיתי בממרח לוטוס מומס ומעל קישוט עוגיה. את מוס המסטיק ציפיתי בגנה שוקולד לבן וסוכריות צבעוניות. גם את מוס האוראו ציפיתי בגנה שוקולד לבן ועוגיות אוראו. כל המתכונים כתובים לכם בתיבת המידע. את הנוגה ציפיתי בגנה שוקולד מריר, אגוזי ברס ומיני לואקר. ואת מוס ריבת החלב ציפיתי בריבת חלב מחוממת מעט עם כדור רפאלו. וטאדאם! קינוחי כוסות עם מתכון אחד ומלא טעמים. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות מה הייתם רוצים לראות כאן בסרטון הבא. ונעבור למבחן הטעימה.